מה יכול לתת לאדם מה שנקרא מינוף? לתת לו לעלות למעלה. מה יכול לתת לו את הכוח הזה? אחד הדברים הגדולים ביותר שהאדם אולי לא מייחס להם חשיבות, אבל הם ממש, איך נקרא לזה, בסיסיים ויסודיים ביותר בעבודה. וזה מה שנקרא ביטחון עצמי, או להאמין בעצמו ולדעת את מעלתו. תדע מי אתה. תדע כמה אתה חשוב, כמה אתה גדול, וכמה כוח גדול יש בך. כוח רב בך. יש לך כנפי נשרים, כנפי רוח, רק תנסוק. רק תעלה. אדם חייב להיות מודע לכוחות שלו. לא לחשוב שזו ענווה, לחשוב שאין לי כוח ואני כלום. זה ענווה פסולה. לא, ויגבח לי בו בדרכי השם. אני צריך לדעת מי אני, אני צריך לדעת מה הכוחות שלי. יש לי, ברוך השם, חוכמה, בינה, דעת. יש לי כוחות שהשם נתן בי, ואני חלק אלוה ממעל, וכמו שהקדוש ברוך הוא כל יכול, כך האדם נגזרת של הבורא, ויפח באפיו נשמת חיים, והיה האדם לנפש חיה, מן דנפח מדילה נפח, אומר הזוהר הקדוש, מסביר בעל התניא, זכותו יגן על כל ישראל בשנור זרמן מלאדי, זכותו יגן על כל ישראל, הוא אומר, מן דנפח מדילה נפח, אומר, למה דווקא אמר נפח? הוא אומר, כשאדם מדבר גם יוצא אבל מפיו, אבל אומר, זה חלש, זה לא חיות, אבל כשאני נותן נפיחה, זה ממש חלק מהעצמות שלי, אומר, ותראה שמי שנופח, מנפח בלון, הוא מתעייף. למה הוא נותן חלק מהעצמיות שלו? זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא הטביע בך, בנו, כוחות אינסופיים.